הלו, לגיא הקטן מאיתי הגדול בניו יורק רציתי להגיד יום הולדת שמח. יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, יום הולדת שמח לגיא הקטן, יום הולדת שמח. תמסור המון נשיקות וחיבוק גדול, אבא ייתן לך ממני נשיקה, וזהו. ורציתי להגיד שנורא מתגעגע ושאני מצטער שאני לא אוהב במולדת שלך, אבל רציתי לשלוח לך וידאו מניו יורק להגיד לך שאני אוהב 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 ונורא מתגעגע ומולדת שמח. ביי.